נתחיל. ערב טוב ומבורך, רבותיי. אנחנו אחרי ראש השנה, בעשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. מה עשינו בראש השנה? אם שמנו לב, כל התפילות שהיה בראש השנה, המלכנו את הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא המלך שלנו, הבנת, השם מלך, וזהו. ואחר כך, עשרת תשובה, וצריכים אחר כך לעשות, אנחנו עושים ביום הכיפורים. שב שב, אתה הזכרה שלכם. למה קודם ראש השנה ואחר כיפור? קודם כל צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מלך שלנו, הוא מלך של העולם, אז נדע איך לבקש סליחה. אינו דומה אם אדם מבקש סליחה לסתם בן אדם, לחבר שלו, שאדם מבקש סליחה מאדם יותר מכובד, מאבא שלו, תאר לך אדם מבקש מהמלך סליחה. אז קודם כל היינו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא המלך. שזה הרבה פסוקים היה בראש השנה בתפילת המוסף, עניין של מלך. אחרי שזה כן, אנחנו באמת עכשיו, אחרי שזה, אז אנחנו מגיעים ליום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו מחילה וסליחה על הכל. הרמב״ם כותב, תראו, הרמב״ם כותב, דבר מאוד מאוד מעניין, מלכות לתשובה. וכתב הרמב״ם, מלכות תשובה, אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אמרנו, כולם יודעים מה זה תשובה, אדם חלילה עם חילל שבת, או אם אדם עשה עבירה אחרת, צריך לחזור. אבל כותב הרמב״ם, אל תאמר שאין התשובה אלא מעבירות שיש בהן מעשה. הוא אומר, שלא נחשוב שהתשובה זה רק על עבירות שיש להן מעשה. הוא אומר, כגון חילול שבת. אדם חלל שבת, עכשיו בואו מתחלל ריבונו שלום, חטאתי, אביתי, פשעתי. או חס ושלום הוא עשה איזה זנות, או גזל, או כל הדברים האלו, זה מעשה. זאת אומרת, אדם חוזר בתשובה על הדברים, הוא אומר הרמב״ם, לא רק על הדברים האלו, יש עוד דברים יותר עמוקים שאדם צריך לחזור בהם בתשובה. ומה עם הדברים האלו? כך צריך לחפש בדעות הרעות שיש לנו. אדם צריך לחזור, לא רק במעשים, חילול שבת זה מעשי. הבנת, אדם אוכל לבלות רפוד, הוא עשה עבירה, הוא חוזר בתשובה. אבל יש דעות, מה זה דעות? אדם גאווה, יש לו גאווה. הוא צריך לחזור בתשובה. גם על זה הוא צריך, זה מה שהוא אומר. אל תאמר, צריך לחפש בדעות ולשוב מן הגאווה, מן הכעס. יש בן אדם, אנשים פחדים לעבור לידו. ואתה צועק עליהם, בזה אותם. חילק, זה לא ככה. גם על זה הוא צריך לחזור בתשובה. מן האיבה, מן הקנאה. יש אנשים, כל דבר מסתכל, מה אתה מקנא, מה יש לחבר, מה זה. הקנאה והתאווה זה מידה רעה. אדם צריך גם לעבוד על המידה הזו. על זה יותר קשה, הדברים האלו הם יותר קשה. על חילול שבת, אדם חילל, בא ריבונו שלום, חטאתי, אביתי. אבל מה אם השם מלך, גאות, לבש. הגאווה זה של השם. אדם בא מתגאה פה, הוא צריך לחזור בתשובה. על זה גם הוא צריך לחזור בתשובה. על הגאווה, על הכעס, ואת האיבה, הקנאה. אדם צריך, ומן העיתור, רדיפה דממון. אדם כל היום, כל הלילה, לא מתפלל, רץ לעבוד. גמר את העבודה, שעות נוספות, מחפש עוד, מה אתה מחפש? יש לך בו מספיק, גמרת, יצאת לפנסיה, בושב תלמד. למי אתה עושה מה? רדיפה דממון, רודף אחרי כבוד. ומרדיפה דמאכלות האסמאות, מן הכל צריך לחשוב, הוא כותב הרמב״ם, ואלו העוונות קשים יותר. הדברים האלו הם יותר קשים מהעבירות המעשיות, מאותם שיש בהם מעשה. למה? שאדם, לפעמים בדברים האלו, אדם לא יודע. אדם יש לו מידות רעות, הוא כעסן, ואתה, איך הוא כותב, כעסן, יש לו מידת הקנאה, יש לו מידת התאווה, הוא לא שם לב, הוא חי עם זה. הוא אומר, הוא לא מבין שהוא צריך לתקן את הדברים האלו. אז הוא אומר, זה יותר קשה. המידות הרעות האלו הם יותר, יותר, יותר קשים מאלו. ועל זה צריך אדם, גם על זה אדם צריך לחשוב. ואלו העוונות קשים יותר מאותם שיש בהם מעשה. למה? שבזמן שהאדם משתקע במידות, כשהאדם חי עם המידות הרעות שלו, אלו קשה לפרש. כתוב בספרי מוסר, לתקן מידה אחת רעה, זה יותר קשה מה שללמוד ש"ס שלם. יותר קל ללמוד ש"ס שלם, דוגמה, אדם שיש לו מידת הכעס, זה לא מהרגע לרגע, הבנת? הוא מתקן את זה, הוא אומר, זה יותר קל ללמוד ש"ס שלם, מה שלתקן מידה אחת. או אדם, יש לאנשים שיש להם גאווה. אבל האובי זה מידה רעה, מה זה האובי שלהם? זה מה ש... יש אנשים שצריכים גדולים, אז זה בעיה, זה מה שכותב, אני קורא מהרמב"ן. אתה צודק. אני קורא מספר הרמב״ם, הלכות תשובה.
הוא אומר, לא רק מספיק לחזור בתשובה על, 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 על עבירות מעשיות, כמו חילול שבת, אכל לבלות טרפות, עבירות, אלא גם במידות הרעות. אדם בא לפני עבר, כתוב, השם מלאך, גאות לבש. מי שמתגאה, הוא דוחק רגלי השכינה. הגאווה זה לבוש של השם. על מה הוא מתגאה? אדם כועס, על מה אתה כועס? בשביל מה אתה כועס עליו? כן? אני אעזור לך. אדם, שמע, כתוב פסוק. אין גן, עכשיו אני אגיד לך משהו. תן, שמע אותי, שמעתי אותך, אני אענור לך. כתוב, יש פסוק, כן, כן, אני אענה לך. יש פסוק ביוב. עיר, פרא, אדם יבלד. מה הפירוש שלו? אדם נולד עם כל התכונות של גן החיות. כל התכונות, כל בן אדם. אנחנו, תשמע, כשאדם, ידידי, תשמע אותי, אדם נולד, שים לב, ילד קטן, לא אכפת לו, קופץ לפה, מלכלה פה, קופץ על זה, למה? הילד קטן, הוא נולד עם המידות, אבל אנחנו בני אדם, הקדוש ברוך הוא נתן שכל וידע, צריך לתקן, הפוך, אדם יודע, יש לו גאווה, הוא צריך לתקן את זה, הקדוש ברוך הוא לא ישאיר אותו ככה. על כך, גם עוד, בסדר, אבל יש, אחד יש לו גאווה, אחד יש לו כעס, הוא צריך לתקן את זה. אז אני אומר לך, הוא צריך את הכעס. הוא צריך... יש לנו את הכעס הזה באופי של הבן אדם. אבל הוא צריך לתקן את זה. אז זהו, זה מה שהוא אומר. אדם צריך לתקן את עצמו גם מהכעס. מהקינה. יש, תשמע. לא, אין, יש, אדוני, יש ספרים. יש ספרים שלמים, יש ספרים. יש אדם קינה. תשמע, יש אדם, יש לו קינה. הוא לא יכול לראות שיש לו שכן יותר טוב ממנו. מה ששלך שמענו, אדם צריך לעמוד על זה. אם הוא לא יתקן את זה, הרמב״ם כותב, על זה גם אדם ידון, ידונו אותו. תראה, הוא כותב הרמב״ם, יש לה כמה דברים, הגאווה והכעס, האיבה והקנאה והעיתות, רדיפת הממון, הכבוד, אדם חפש כבוד, חילק, מה יש לך, תראה. ומרדיפת המאכלות, ומן הכל צריך לחזור בתשובה. כותב הרמב״ם, העוונות האלה יותר קשים מהעוונות מעשיות, זה יותר קשה מאדם שמחלל שבת. אדם שמחלל שבת בא, גמר, אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, מקבל עצמי, גמר, לא מחלל שבת. לא נכנס למסעדות, לא כשרות. זה קשה, אבל יכול להחזיק. אבל איך תגיד לבן אדם שיעבוד על הקנאה? כמו שהוא אומר, זה בגנים שלו, בגנים שלך תעבוד על זה. כי איוב כותב נכון, אדם נולד עם כל החיות הרעות, עיר, פרא אדם, אבל הבן אדם יש לו שכל. צריך לתקן. אתה רואה שלא... אנחנו מסתכלים פה, רואים בן אדם יש לו כעס, זה לא טוב. אני אתקן את עצמי. קנאה, השני יש לו קנאה, והעיתון, שזה אומר הרמב״ם. הדברים האלו, רבותיי, אומר הרמב״ם, הדברים האלו יותר קשים ויותר... שזה גם את זה אתקן. ביום הכיפורים, כשאנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא לבקש מחילה, סליחה וכפרה, יש שלוש סוגי עבירה. עבירה אחת, יש שלושה אנשים עושים אותו עבירה, אבל זה מתחלק. יש, אנחנו חטאנו, יש חטא, חטאנו, אבינו, פשענו. אנחנו אומרים, חטאנו, גם יום הכיפורים חוזרים לזה, חטאנו, אבינו, יש לפעמים עבירה אחת. אחד, אצלו זה נקרא חטא, אצל השני נקרא אבון, ואצל השלישי נקרא פשע. מה ההבדל בין חטא לאבון לפשע? חטא, זאת אומרת, אדם בשוגג עשה איזו עבירה, דוגמה. הוא לא אלו, זה אדם עשה חטא, חטאנו, אדם הלך ובשוגג עשה איזה עבירה. מה זה נקרא אבון? אבון זה לא נקרא בשוגג, הוא הלך, הוא ידע שיש פה מסעדה, דוגמה, הוא ידע שיש פה מסעדה לא כשרה, הוא נכנס ואכל למסעדה לא כשרה. הוא ידע את זה, אבל מה, הוא לא עושה את זה, זאת אומרת, אין לו, הוא רעב, הוא נתקוע בחוץ לארץ בזמן, אין מסעדות, שאל, אין פה קשה, הוא רעב, נכנס לאכול. הוא עבר עוון. ומה זה נקרא פשע? הוא נכנס לאכול. יש מסעדה כשרה ויש מסעדה לא כשרה, הוא נכנס בדווקא למסעדה לא כשרה. זה נקרא פשע, הוא פושע.
זה מרד. על שלושה דברים אנחנו צריכים לחזור בתשובה. גם אדם שעשה עוון שגגם, גם שהוא עשה את זה... מה? פשע זה הוא עושה, אם אתה בכוונה, זה כמו מורד, ממרידה. מה? לא רק במזיד, גם העוון זה, תשמע אותי, העוון זה גם במזיד. מה ההבדל בין העוון לפשע? העוון, העוון הוא עושה זה לתעוון. הוא רעב, הוא רוצה לאכול. אין מסעדה, נכנס למסעדה של נבירות טרפות. הוא בא לחיס, הוא אומר, בונו של עולם, לא היה אוכל, נכנס למסעדה. אבל מה זה נקרא פשע? יש שני מסעדות, יש קשרה ויש לא קשרה. הוא בדווקא נכנס ללא קשרה. זה נקרא פשע, אתה פושע. יש לך קשה, תכנס למסעדה קשרה. ואת, על שלושה הדברים האלו, מה אתה לא מבין? תשאל אותי, מה אתה שואל אותו? אני אענה לך. לא, אומר שזה נראה לי, זה נשמע במזיד. שתי מזיד. גם העוון זה מזיד וגם הפשע זה מזיד. אבל יש, למה אתה עושה? הבן אדם רעב, הוא לא עושה, אם היה קשר, הייתי אוכל קשר. אני לא, יום אחד שלם לא אכלתי, חיפשתי, מצאתי אוכל. אבל מה זה, זה נקרא במזיד, אבל זה עוון. מה זה פשע? אותו הציור, יש מסעדה קשרה ולא קשרה. הוא נכנס לזה. זה נקרא במזיד, אבל זה פשע. מה יש לי נכנסת? מה? זה הדווקא הזה, זה נקרא פשע. הוא פושע, אם אתה... היית רעב, אבל היה לך כשר. אז אנחנו את שלושה דברים האלה מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא. גם על חטא בשוגג, וגם על העבור שזה במזיד, גם הפשע במזיד. אבל פה זה נקראת על העבור, הוא רעב, הוא אכל. הוא לא מורד, הוא לא... שזה אנחנו... עכשיו עוד דבר. אנחנו ביום הכיפורים, אנחנו עומדים על העבונות שלנו. על איזה עוונות? יש עוונות בין אדם לקדוש ברוך הוא, ויש עוונות בין אדם לחברו. מה זה נקרא בין אדם לקדוש ברוך הוא? אדם שחילל שבת, הוא והקדוש ברוך הוא. מי אמר צריכים לשמור שבת? השם. הוא לא שמר שבת. או עבר עבירה, דוגמה, נכנס ואכל נבלות טרפות. זה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה יום הכיפורים מכפר. כל העבירות שבין אדם לקדוש ברוך הוא, אם אדם באמת חוזר בתשובה, מתוודא, הוא מקבל על עצמו, וכאן ואלה אני לא עושה את זה, אז השם באמת מוכה לו. אבל יש עוד סוג עבירות שבין אדם לחברו. אדם בכל, אדם שנה שלמה, מה ירד לחיי חברו? מה אתה, הקנית אותו, צחק עליו, מה לא עשה לו? זה יעבור 80 יום הכיפורים, אם הוא לא ירצה את החבר, לא יבקש סליחה מהחבר שלו, והחבר שלו לא יגיד, אני מוכה לך, זה לא מחול, הוא נשאר עם האבון. בבן אדם לחברו הוא חייב לבקש סליחה מהשני, אין דבר כזה. ואם הבנת, עכשיו אם החבר לא רוצה למחול, דוגמה, אדם בא וירד לחיי חבר, שנה שלמה, בא, מה לא עשה לו? הוא בא לבקש סליחה, הוא לא מוכל לו, אז מה הוא יעשה? כתוב בהלכה, עד שיפייס את החבר שלו, לא רק יבקש סליחה. מה? אז כתוב בהלכה, מה לעשות? תיקח איתו, תיקח עוד, תשמע אותי, תיקח עוד שלוש אנשים כל פעם, תלך עוד פעם. מה זה, מה זה לא, תשמע, השאלה למה הוא לא רוצה למחול? השאלה למה הוא לא רוצה למחול, תשאל למה. יש לפעמים בן אדם ירד לחיים של החבר שלו, מה הוא לא עשה לו? בא לך בליל כיפור, תסלח לי. הוא אומר, אני סולח לך במילים אחרות, לא רוצה לראות אותך. זה לא, מחילה זה נקרא לפייס, תפייס אותו, שבאמת שירד הכעס ממנו. הפעם אחת סיפרתי לכם, סיפור ידוע, היה רב אחד בארצות אשכנז, קראו לו רבי שמואל שטירשן, הוא היה, רבי שמואל הזה, הוא היה רב של איזה עיר בארצות אשכנז, הוא היה רב גדול, גם היה עשיר גדול, היה לו קופת גמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? היה נותן הלוואות לאנשים, אבל אז לא היה צ'קים, כל מי שהיה לוקח הלוואה, היה אומר לו, תחתום לי על שטר, היה חותם לו, דוגמה, לקח 1,000 רובל הלוואה, שמחזיר את זה עוד 10 חודשים, רשמי הוא חותם. כשמגיע הזמן, הוא היה מחזיר את הכסף לרב, והרב היה מחזיר לו את השטר. היה איזה יהודי אחד, מה לבקש הלוואה מהרב? לקח, ביקש 1,000 רובל, אמר שאני אחזיר את זה עוד 6 חודשים. הרב אמר לו, תחתום לי על השטר. הוא חתם על השטר. היהודי הזה עבר 6 חודשים, בא הביא לרב. הרב היה שקוע בלימוד, והכרטסת לא היה פה, בבית. הוא הביא לו את זה, בא איפה שהוא היה לומד, הרב היה לומד, הוא לקח את הכסף, שם את זה בספר. אמר, אני אבוא בבית, אני אבקח את הכרטסת ואני אקרא את השטר. היהודי הזה האמין לרב, היה רב צדיק, מה הוא צריך? ובאמת, כשהגיע לבית, הרב הזה שכח מהסיפור הזה. פעם בכמה זמן היה פותח את הכרטסת, לראות מי שילם, מי לא שילם, מי חייב, מי לא חייב. הוא רואה שהיהודי הזה,
עבר כבר איזה חודש, חודשיים, מהתאריך שהוא צריך לשלם, הוא לא שילם. הוא שלח את השמה שלו, אמר, לך תגיד היהודי, תראה מה המצב שלו. אולי אין לו כסף, אולי הוא רוצה שאני אתחיל לו את זה עוד 6 חודשים. הוא הלך, אמר לו, תשמע, הרב שאל, מה עם ההלוואה? יש לך איזה בעיה? הוא אומר, אני החזרתי לרב. הוא בא לרב, הוא אומר, שיחזיר לך. הרב אומר, הוא לא יחזיר. הוא הולך עוד פעם ולא עוד פעם. והדבר הזה, לא יודע משום מה שמעו את זה האנשים. למי היו מאמינים? לרב או לאדם הזה? לרב האמינו. עכשיו, במקרה, אחרי כמה זמן, הרב פתח את הספר, אחרי ממש משמיים, פתח את הספר, מצא שם 1,000 רובל. הרב חושב, מאיפה בא לשם כסף 1,000 רובל? חושב, פתאום עלה לו במחשבה, הכסף הזה, היהודי הזה החזיר לי, ואני הייתי שקוע בלימוד, שמתי את זה בספר. אמר לה שמש, לך תקרא לו. הלך קרא לו, אמר, תשמע, אני אבקש לך סליחה. מצאתי את הכסף. אמר לו, אדוני הרב, מה סליחה? אתה פגעת בי, אנשים לא יכולים להסתכל עליי, אומרים, גנבתי את הרב. אמר, אתה יודע מה, אני אבוא ביום שבת בבית כנסת, ויגיד לכולם, אבותיי, אני טעיתי, מצאתי את הכסף בספר. אמר, אדוני, מה יגידו הרב שלנו, רחמן? הוא כנראה לא רוצה שאני, המצב שלי, גם הוא בא, אמר, עם כל הכבוד הרב, אני לא יכול, קשה לי למחול לך. הרב אמר, הוא צודק. אמר, הולך לבית, תן לי לחשוב מה לעשות. הרב בא בירר, אמר, הייתה לרב בת, שהגיע הזמן שלה להתחתן, והרב היה חכם גדול, והבת הזו גם הייתה מיוחדת. שאל את השכנים, האם יש לו בן בגיל של הבת שלי? אמרו לו, כן, אבל הרב, זה לא מתאים לך. אתה רב, ואתה אדם מכובד, קוראים עליו גנב שלו. אמר לו, יש לו או לא? אמר לו, בסדר, הרב הזה, תשאירו את זה. הלך קרא לו, בא אליו, אמר לו, תשמע, חשבתי מה שעשיתי לך, שלא נמחול לי, אתה צודק. מה שאני אגיד לך, אנשים יגידו, כנראה עשית את מלחמנות. בשביל להוריד את הדיבה הזו, כל זה, אני חייב לעשות משהו. וחשבתי, יש לך בן ויש לי בן. אני משתדך איתך, אתה בא ערום, בלי כלום, אתה בא, אני משתדך איתך. אורו עיניו. אמר לו, אם ככה, אני מוכר לך. ובאמת היה ככה, השתדך. אנשים עכשיו לא יגידו שהרב השתדך עם גנב. יגידו דבר כזה, הכל כן. אמר, באמת ככה היה. והרב אמר, הייתי חייב לפעס אותו. תראה מה זה, זה נקרא לפעס, עשית משהו. אתה צריך לבקש, לא רק לבקש סליחה. אם אדם, למשל, לפעמים יש מישהו, עושים כל כך צרות, זה לא מספיק בסליחה. צריך ללכת עוד פעם, כתוב בהלכה, לך תקנה לו זה מתנה, תיתן לו כסף, תעשה משהו שהבן אדם ירד ממנו הכעס עליך. אם אדם לא יעשה את זה, יום הכיפורים לא מחפר. יום הכיפורים מחפר אם אדם חילל שבת, אדם אכל למילות טלפון, הוא בא מתחרד, הוא אומר, חטאתי, אביתי, באמת, השם סוף. אבל שהוא הזיק את השני, הוא גנב לשני, עשק את השני, רימה את השני, מה השם יעזור לו? אלא חייב ללכת לבקש ממנו סליחה. זה חייב לעשות, זה לא מחפר כך כתוב. אז כל מי שבאמת, זה לא בושה. אבל מה עם הצד השני שפגעו בו? איפה הקו זכות שלו, איפה הניסיון שלו? הכל טוב, יפה. אם הוא לא יכול למחול, תגיד לי, אדם יכול למחול שפגעו בו כל השנה? מה זה לא לשמור מדינה? לא, אני אענה לו, רגע, אני אגיד לך, שמע, אתה צודק במה שאתה אומר, לא כולם מלאכים. לא, בסדר, אבל זה עבודה, זה לשתי הצדדים. אתה צודק, אבל הוא לא יכול, לא כל אחד יכול. שמע, לא כל אחד מסוגל לי, מה אתה, אדם פגע בו, שפוגעים באדם, זה לא קשה לו. מילא זה חד פעמי, כן, אבל שאדם ירד לחייו, עשק אותו, גזל אותו, רימה אותו, לא יודע מה לא עשה לו, לא מסוגל לסלוח. זה בעת השם, אף אחד לא יכול לפגוע בשני כי הם לא נעימה. אבל אם כל... אבל בשביל מה צריך לבקש, בשביל מה יום הכיפורים צריך לבקש מחילה אחד מהשני? לא, כי זה, רגע, כי זה שפגע צריך לבקש סליחה, אבל זה שנפגע צריך להבין שמה, שזה מהשם, הוא צריך לא להכפיל. מדברים פה בפגיעה גדולה, אתה צודק, בפגיעה גדולה מאוד. שזה, רבותיי, כתוב, שיום הכיפורים מכפר על עוונות בין אדם לקדוש ברוך הוא. בין אדם לחברו צריך לבקש מחילה. יעבור 80 יום הכיפורים, לא יעזור שום דבר, עד שלא ילך, לא רק יבקש מחילה, ירצה את השני, יפייס אותו, ישלח אנשים, יעשה הכל, עד שבאמת הדבר, אפילו אם הוא מת הבן אדם, מת הבן אדם, צריך ללכת לקבר שלו, עם 10 אנשים. לבקש ממנו מחילה וסליחה, זה לא, רבותיי, זה לא הפקרות. ואתה, הקדש אומר, אני על שלי מוכן, אבל על הקדש, על החברים, כל אחד ואחד ילך ויבקש מחילה וסליחה. יש 5 עינויים ביום הכיפורים. אחד מהעינויים הגדולים זה אכילה ושתייה. אכילה ושתייה, מלאכה, זה גם להתרחץ, רחיצה במים, שיחה, נעילת הסנדל, צריך בו שנה לאום. בכמה דברים הוא חייב כרת?
אם אדם באמת אכל יום הכיפורים, אכל ולא היה חולה, הוא חייב כרת. או עשה מלאכה, כל המלאכות ששבת עשה. כל זה מדברים באדם רגיל. אבל חולה, אדם חולה, או אישה שיולדת, אישה שילדה. בשלושה ימים הראשונים, לדוגמה, האישה שילדה, דוגמה, היא ילדה ביום חמישי, שישי, שבת, ילדה ביום חמישי או ביום רביעי, שלושה ימים, היא חייבת לאכול. משלושה עד שבעה, אם היא רוצה לאכול, היא יכולה לאכול, אבל אם היא אומרת, לא, אני בריאה, שלא תאכל. אחרי שבעה, היא יכולה כמו, היא כמו כל אישה רגילה. אבל אישה בהיריון סתם, אישה סתם בהיריון לא יכולה להגיד, אני לא צמה. אישה בהיריון היא כמו אישה כל דבר, אלא אם כן, יש לה תסבוכת של איזה משהו מסוים. יש לה, תלך לרופא, אני יודע, יש לה חוסר דם, כל מיני דברים. זה, אבל אם האישה היא בריאה באמת, היום מדעבוננו, אנשים לא בריאות, אבל אישה סתם עם בהיריון, שלא תלבוא לבית כנסת, תשב בבית שלה, תחת המזגן, ואם יש את הילדים קטנים, גם בעלה ישב בבית, יהיה בביסיטר, זה עדיף מה שהוא יבוא, הוא יבוא ואשתו תסתובב, אחר כך תקרא למשהו. אותו הדבר גם אם אדם יש לו דלקות, או כל מיני בעיות רפואיות, שישאל את הרופא מיון. אם הרופא אומר לו, אם הרופא אומר לו לא לאכול והוא אוכל, הוא עובר עבירה, הוא לא עושה מצווה. אם הרופא אומר, יש לך את הבעיה ואסור לך, יש לו סכרת, מוגלבין נמוך, אני יודע, כל מיני בעיות, אסור לו לצום. זה הרבה מפור, אם הרופא אומר לאכול והוא לא אוכל. אמרתי, זה אסור, אם הרופא אומר לך לאכול, אם הרופא אומר לאכול והוא צדיק, אומר, לא, אני לא אוכל, זה עבירה, זה לא מצווה. בטח, זה עבירה גדולה גם. אם יקרה לו משהו, הוא אשם. זה שאלה שאלה שאלה, עשו להם לצום. בטח זה עבירה. אם יקרה לו משהו, מה הוא לוקח לסיכון? מה אתה רוצה? אני לא מבין. בוא, שמע, אני אגמור בסיפור קטן, שמע אותי. רגע, סיפור קטן. שמע סיפור על הזקן הזה. היה זקן אחד בשכונות של הרב עובדיה, שהוא, הילדים שלו, היה אסור לו לצום, שמע זקן אחד בירושלים, שמע אותי על הזקן הזה, היה זקן אחד בירושלים, שכנות עם הרב עובדיה, היה אסור לו לצום. הבנים שלו באו אמרו לרב, אבא שלנו אסור לו לצום. הוא מתעקש לצום, מה נעשה לו? אמר לו, תקרא אליי. אמר, הרופא אמר לך לאכול? התחיל לבכות, מה אתה בוכה? אמר לו, אסור לך, אתה תאכל זה המצווה. אמר לו, רבנו, מה אני אגיד לך? אני 50 שנה קונה הפטרה של יונה. איך אני יכול באמת, אם אני אוכל, אני לא יכול לקנות. מה אמר לו הרב עובדיה? תבוא תתפלל אצלי, תאכל על מעלות חיונה. תראה מה זה הרב עובדיה. אמר לו, תאכל, אני מעלות. אם אתה לא אוכל, הוא אומר לך, ברוך אתה מעלות.